ניוקום בשבילי זו התאמה מלאה לצורכי הלקוח. שירות אישי ומענה מיידי. שירות בפריסה ארצית. בניוקום שום לקוח לא מובן מאליו, וכל תביעה מקבלת יחס אישי. זו שקיפות מלאה ללקוחות. ניוקום נותנת לי ביטחון. ניוקום בשבילי זה הקשבה לאחר. ובשבילי זו תרומה לקהילה. ניוקום בשבילי זה שירות עם כל הלב ועם המון נשמה. זה הקפדה על הפרטים הקטנים. זו לא רק התוצאה, זו בעיקר הדרך. ניוקום זה דייקנות, יעילות ועמידה בזמנים. זה מקום למצוינות. זה מקום להצליח בו. ניוקום בשבילי זה מקום שמעריכים אותי. ניוקום בשבילי זה מקום להגשים את עצמי ואת היכולות שלי. ניוקום для меня это удачное партнерство. ניוקום בשבילי היא עוגן. ניוקום בשבילי זה חדשנות. ובשבילי מצוינות. ניוקום בשבילי היא פה, כל השאר פה. זו הדרך להצלחה. ניוקום בשבילי זה מקום עבודה בסביבה צעירה ומאתגרת. צעירה תוססת ומפנקת. זו עבודת צוות מושלמת. זה חברות ושותפות אמיתית. אני נשואה לניוקום. ניוקום בשבילי זה לא רק מקום עבודה. ניוקום בשבילי זו משפחה. אנחנו גאים ושמחים להיות חלק ממשפחת ניוקום. אנחנו נפתחר באן נקון מן אסרת ניוקום. ניוקום פשוט להרגיש בטוח.